תפסתי דק קטן, תרחון, אני תופר אותו עכשיו על חי, שזה אני צריך, חוט פלדה, אני משתמש באחד גידי, קרס מספר 5, וקרס למטה, ואני אוסיף אחרי זה עוד קרס מספר 5. מחט, סורף, יש פה וו מיוחד שנמשוך. אז מה שאני עושה זה ככה, אני את הקצה השפיצי משחיל דרך הדג ומוציא אותו באזור הגב. עכשיו בגלל את החוט כבל פרדה הזה, אחד גידי, אני אשחיל, לא רק כלום. בואו, ככה יותר טוב. הנה. אני משחיל דרך הדג. אפשר שקצת ייכנס הקרס, אפשר שישאר בחוץ. עכשיו את הקרס השנייה אני שם אותה פה, כך שהחוט ימשיך להתחבר. הנה, בצורה כזאת. עוד פעם. מכניס את הכבל פלדה עם הוו. עכשיו מה שנשאר זה רק לעשות חור ושיצא מהפה. פה אני מכניס ומוציא אותו דרך הפה. הנה. עכשיו עוד פעם מכניס את הדודה של החוט פלדה לתוך הדודה של המחט. והנה, יש לנו מוכן, יודש. זה אורפה. הוא בנוי מחוט פלדה בערך 1.6, 1.2, אפשר גם טיפה יותר רבה. פה זה נעילה מהירה, יש בפנים פחית. הנה, זה נועלת המשקולת. עכשיו בסביבל הזה זה תלוי בים האורך של החוט. פה בערך חצי מטר, כי הים כרגע חצי מטר. בצד הזה של החוט מנעול מהיר, מה שאנחנו עובדים בסורף, זה עבודה מהירה, ככה פשוט. נו, אני לא רואה כלום. מצד שני אותו מנעול, זה מספר 18, מי שיחפש, אני אתן קישור ליד אקספרס, יש גם בארץ בחנויות, והנה, אני מכניס אותו.
זהו, אז יש לנו עכשיו דג חי, כבר לא חי, כבר יותר מת, אבל פצוע ומדמם, גרסים של יוקי, דגם 40, גרסים מטורפות, וזהו. תודה רבה לאשתי על הצילום וידאו הזה, תודה.